וואי, איזה חיבוק. מה? וואי! נפל. מי נפל? אני. יאללה, קום. מה זה דרדסים? יאללה, תן חיבוק לדרדסים. חיבוק. אוי, איזה חיבוק. אני בא לאכול את אורי. איפה אורי? אני בא לאכול את אורי. תראי איך הוא נותן חיבוק לדרדסים. תן חיבוק לדרדסים. לאמא? דרדסים, דרדסים. תן חיבוק לדרדסים, אורי. יאללה. תראה איך הוא נותן חיבוק. דרדסים, דרדסים. כן, דרדסים. תן להם חיבוק, חיבוק, חיבוק. כן, גדול, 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 גדול. כן. איזה... וואו! וואי. אוי אוי אוי. בוא, אוי אוי אוי. בוא, זה מסוכן. יאללה, בוא. יאללה, מספיק.